קטנים ונחמדים, דואגים ומגיעים שם בעצמם, אוכלים קצת, ואת ההתקרה משאימים להם לחיים מלאכותיים או אנושיים. ועכשיו אתם רואים את הוולדות, הגורים האלה הם בני כשנה, שנה וחצי, הם כבר די עצמאים. והם חמודים לאללה. לא, תנו את הגב אלינו. בטבע, הפנדה אורך החיים שלה הוא כ-18 שנה. כ-18 שנה. בשבי מגיעים עד 25 שנה. יהיה להם פרוטאים טובים יותר. 18 שנה זה עכשיו כבר... זה קטע וידאו. כן, קטע וידאו. איך הוא טיפה? הנה, שני גם נעשה איזה חמוד. מתנדלן, מה עושה? הוא עצלן יותר נראה לי. מה את אומרת, הצליח? הוא שבר. בוא לקופר אותו. לא יודע. once הוא רוצה... הנה, יש שם את הגדולים. הנה הוא מתחף. זה 300 קילו הדבר הזה? מה? לא, זה רק קטן. מאוד נוח, חב כזה, לא ברגע. אולה, מי שישמע, מי שישמע. חיות ש-25 פעם. לא, נראה לי. מוניקה, איך הוא יושב? כמו נולד נדע. אתה רואה אותו? איך הוא יושב? על הנדלדה. מה יש להם שם למטה? כן, הנדלדה. מי לא חייך לו זמנים? איזה יום. תראה את האור על הגב. שמה, אתה חייב לראות מכאן. שמה, בוא רגע. היום רגע הייתם אותה אפילו לצד. אין, את לא רגע. תראה שלושתם ביחד. תראה, צלם, צלם. הוא מתגלגל, לא ראשון, השני. איזה יום, זה חמוד. כן, מהגרית. אני חושב שזה עובד. יש לך למטה זמן הקלטה. ולא יעזור בדיוק. ולמעלה רקורד, כתוב לך? אבל הוא עשו מהנפעים... דיבר חיים חמוד. מה? הם משחקים עכשיו. וואי, תופסים הרגליים. איתן, זה זכה בנקבה שכנראה... זה בורך הזיכרון גם. כן, זה בורך הזיכרון. הנה, אתה לא רואה איך בא לו עליהם? מה זה, אני יודע. אני לא רואה עליך, אני אשתך. אני רואה שלכולם היה ילדות קשה מאוד. הם עדיין בילדות. לא, לא, לכם. נא אלינו. עד נפל. מבין, מבין. אין לך מבין.